לפני שנה, בכנס הארצי השלישי של מרכז דגן, כאן במקום הזה, טמנו את הזרעים, שתלנו את השתילים, לקראת המיזם חבק עץ, ילדי הגן עושים למען העצים. הכרזנו על המיזם בהרצאתו של האגרונום ישראל גלאון, ויצאנו לדרך. כשנכנסתם לכאן הבוקר, קידמו את פניכם הכרזות שהכינו גננות וילדי הגנים, המשתתפים במיזם חבק עץ, ילדי הגן עושים למען העצים. אני מתכבדת להזמין את אגרונום ישראל גלאון, פקיד היערות משרד החקלאות, האיש ששומר על העצים והרוח הגבית הירוקה למיזם להציג את סיכום שנת הפעילות המשותפת הראשונה שלנו. ישראל, בבקשה. תודה רבה, בוקר טוב, ברוכות הבאות וברוכים הבאים, יש פה גם כמה באים, אז כל מה שאני אומר בלשון נקבה, ראו את זה כאילו אני גם מדבר בלשון זכר. אפשר לברך, אפשר לברך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה ולהתחיל את המופע. זה לא פה? אני באמת מתחיל את המופע, תסלחו לי. האמת היא שאנחנו צריכים לעשות משהו אחר. למען הפרויקט הזה יש רעיון להפיק משהו אחר, חולצות, אבל שיראו פה ילד ולא יהיה באנגלית, אבל זה בשלב הבא. תודה לכל צוות, אני בלי שמות, תודה לכל צוות מרכז דגן ולכל הצוות של משרד החקלאות שגם נמצא איתנו פה, מיחידת פקיד היערות ועד התחום לגננות, שסייע לכולנו להגיע לרגע הזה. אני מצטרף לכל הברכות שאמרו עד עכשיו, חותם עליהם בלב שלם, אין ספק שיש פה עשייה מדהימה. ואני מתרגש, למה אני מתרגש? כי אני זוכר לפני שנה שבכנס נתתי פה הרצאה מקצועית על עצים, התרומה שלהם לאדם, לסביבה, מה אפשר לעשות עם עצים. היום לא מדבר על זה, גם דיברנו על זה במהלך השנה. קראתי לגננות שהיו שנה שעברה בכנס, יחד עם מרכז דגן, להצטרף לפרויקט חבק עץ. היום לאחר שנת פעילות, שנת לימודים, אבל שנת פעילות מבורכת, מפתיעה, מוצלחת, אני רוצה לסכם בקצרה כמה דברים שקרו במהלך השנה. אני נעזר גם במצגת שהכינה דגנית, היא שותפה לי להרצאה, זה שהפיעה עליי את התיק, זה עניין אחר, אבל היינו אומרים, אני חשבתי שתיתן הרצאה ואני רק אבוא להגיד תודה רבה, אז היא הפיעה עליי את התיק, אני מקבל את זה בכבוד ובכיף. ואני קורא לכם, לאלה שהתחילו השנה להמשיך ולחדשות להצטרף, כי אני אישית, ואנחנו רואים איזה פרויקט רב שנתי עם תרומה משמעותית לנו, לעם ולכולם, ונדבר על זה. תודה לכל הגננות שהצטרפו עד עכשיו, יישר כוח גדול. מה אני אגיד לכם? אני מצדיע לכם. באמת אני מצדיע לגננות, כי זה קבוצה מדהימה שגיליתי אותה השנה יותר. כן, מגיע לכם לחיות כפיים. אני רוצה רק לפתוח בסיפור ממש קצר. במהלך השנה, הנכד הבוגר שלי, לוי, שלומד בגן ביקיר אצל מיכל גודבול, הזמינה אותי מיכל השנה, היא לא הצטרפה לפרויקט באופן מעשי, אבל היא עושה הרבה בעניין, היא לא הספיקה, היא עמוסה בהרבה פרויקטים, אני מקווה שהשנה תצטרף. הזמינה אותי לדבר עם הילדים, לשוחח איתם, להתחלק בחוויות על עצים. זאת אומרת, פגישה מרגשת. אתם פשוט צריכים לראות, אתם יודעים, אני צריך לספר, אתם רואים את זה יום יום, לראות את הילדים מסתכלים, משתפים פעולה על איזה משחק שעשיתי, אני לא גנן, אבל היה חוויה בלתי רגילה. הנכד יסגור לי את זה לטובה כל חיי וכל חייו, בטוח, אבל זה גם מחלחל הלאה, זה היה חוויה אדירה. ועכשיו באמת נתחיל, המסר המרכזי שלפחות מוביל אותי, אני חושב את כולנו, זה המסר שמופיע במקורות, שהוא הבסיס לכל הקיימות, שאומר בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון, את הלא והחזירו על כל ימי גן עדן, ואמר לו, ראה מעשיי כמה נעים ומשובחים הם, וכל מה שבראתי בשבילך בראתי. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי, שאם תקלקל אין מי שיתקן אחריך. אנחנו ב-121 עם המון עשייה. רבותיי, אסור לנו לשכוח לשמור על מה שקיים. אנחנו כמובן מדברים היום על עצים. אז כך זה התחיל. לפני פחות משנה, חבק עץ, ילדי הגן עושים למען עצים, הרצאה בכנס, לאחר מכן דגן מעלה על האתר את השקף הראשון הזה, שמתחבר להמון עשייה, המון פרויקטים, הצעות לפרויקטים, מה לעשות, כרטיסים לדוגמה וכדומה. ובחודש שבט, בכנס התחלנו בעצם בחודש שבט,
נזרע הזרע. לקחתי פה שקד לדוגמה, נזרע הזרע, הזרע נזרע פה בכנס, והמשיך הלאה, וגדל, כן? ובזכותכם הזרע הזה נבט, וגדל, ויגדל, ועוד הרבה יגדל, ופורח, ויפרח, ונותן פרי, ובעצם אנחנו בעשייה, המשל או הפתגם או המשפט במדורות, היא האדם עץ השדה, הוא מתאים להרבה פרויקטים. בפרויקט הזה אנחנו באמת מדברים על עץ. אנחנו דומים לעץ גם בעשייה שלנו וגם בתרומה שאנחנו יכולים לעשות לעניין. אם נסכם בקצרה את הפרויקט האדיר הזה במספרים, 209 גננות הצטרפו לפרויקט. בממוצע 30 ילד בגן, 6,000 ילדים שותפים לפרויקט, כל אחד וחוויותיו. בהנחה שלכל ילד יש זוג הורים, כי גם זה לא כך מקובל, יש שלושה, יש שניים, יש אחד וכדומה, לא משנה, בממוצע יש שניים, בלי לדבר עוד על האחים והאחיות והסבים והסבתות, יש לנו לפחות 12,000 איש, וכבר שמעתי פה היום בכניסה, על הרבה יותר במקומות שנחשפו לפרויקט. אין דבר כזה, ככה אני למדתי, שהנכד שלך או הילד שלך בא ואומר, אבא, פוגעים לי בעץ, הוא יוציא לך את הנשמה, אתה תבוא לעשות משהו בעניין. וזה העניין החינוכי שאנחנו יכולים לזרוע ולגלגל אותו הלאה יותר טוב מכל דבר אחר. נושא הדיון עכשיו, ברור לי שאנחנו ממשיכים בפרויקט עם הגנים, אבל נושא הדיון יהיה איך ממשיכים, איך מפיצים את זה הלאה לכלל עם ישראל, איך, מתי יום ההולדת של הפרויקט, כנס דה גן של שטף שין עין, או הטו בשבט, או מתי שזה נולד ברעיון במוחי ה... אני יודע מה הקודח, או שלא משנה, זה דיון בסדר, ידברו עליו עוד דורות, זה לא משנה בכלל, אין ספק שדה גן זה אחד מימי הולדת, אז זה דיונים שיהיו עליהם, לפני ואחרי, החיים של העצים בישראל התחלקו לדעתי לפני הפרויקט ואחרי הפרויקט, כי אני, בחלום שלי, וחלומות מתגשמים, אני רואה חוץ מכל העניין של החוקים שאנחנו מנסים להגן על עצים, את זה שהילדים שהיום בגנים, עוד 15-20 שנה, הם ראשי ערים, מנכ"לים, אזרחים, מהנדסים, אדריכלי ערים, שגדלו על אהבת עצים, הכל ייראה אחרת. אין לי ספק בזה. אז אם אני ככה אתן דוגמאות, גם מחומר שאספה דגנית, וגם מחומר שאני אספתי, וגם ממצגות שלכם, תראו תרומת העץ בחצר בגן של אורלי, שם בשכניה, גן עפרוני. אני עובר מהר, לא צריך להיכנס לפרטים, המצגת תעלה. בחצר גננו מגוון עצים רחב ויפהפה, מגן לוטוס בכרמיאל. מה עשינו במיזם? מה אפשר לעשות? להכיר, לחתור, להגדיל, למשש, להתרגש, להתפעל, להפיק, לשמוח, לחבק, ועוד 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 הרבה דברים שאנחנו לא רואים פה. בגן בעמק ישראל בכפר תמרה של הגננת ישרה קסם, פעילויות שעשו עם העצים, הילדים מחבקים עצים. יש כאלה שאומרים שחבק עצים זה משהו קצת בעייתי, אז קודם כל זה לא נכון, כי לחבק עצים יש לזה גם משהו חיובי, גם בשיטת טיפול לידיעתכם, אבל מי שמחבק עץ, בוא נגיד ככה, מבוגר שהולך ומחבק עץ זה נראה בעייתי, אבל ילד אין לו בעיה, אוהב עץ ומחבק אותו, אנחנו יודעים את זה. בואו, אתם עוסקים עם ילדים, באמת בגן ילדים עוסקים עוד בחינוך, כי אני לא רוצה להגיד, יש פה מפקחות של משרד החינוך, ילשינו עליי. בחינוך, בבתי ספר, כבר לא עוסקים בחינוך. בתיכון, בוודאי שלא. באוניברסיטה, אנחנו בחלום מדברים על חינוך. עוסקים במין הישגיות ותחרות, אל תורידו לילדים את הכיף הזה של החינוך שמתקיים אצלכם. אז הנה דוגמאות שאני עובר עליהן מגן תדאר, ועוד פעם מגן תדאר, ילדים ציירו וחיבקו וטיפסו ועלו על שורשים ותיעדו את עצמם אצל שלומית בגן אלון, ואצל גן חבצלת בבית שמש מתפעלים ומטפחים, והלוך הלכו הילדים לבחור את העץ האהוב, אתם רואים עשו פה מין ספירה ונתנו נקודות, ובירחה בגן של עמל, פה זה מתוך מצגות שכבר קיימות באתר ויעלו את האתר, ואת המון מהחומר אתם יכולים לראות, אני רק הוצאתי שקף בודד, המצגות הן מדהימות, הן אוסף של רעיונות לפעילות, צריך לרכז אותן, ועוד פעם מאותו גן מה הילדים הכינו, ומקרטון עשו פה, אתם רואים עצים, והילדים הדביקו עצים, אז סליחה, עשו הנבטה של עצים, והסתכלו על העצים מלמטה בגוש עציון, היום שמעתי עוד סיפור מעניין בגוש עציון, וציירו, ומי יודע מה, הכל פנטסטי. ואם אנחנו מתקרבים לסיכום של השנה,
אז התקיימה פעילות ב-209 גנים פלוס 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 פלוס, כי אני לא יודע כמה. היו השתלמויות גננות גם בלעדיי, אבל אני נפגשתי עם זה הרבה גננות בשטח, הייתה חוויה לראות את הצמאון שלכם, ואחר כך זה, אתה מבין, איפה הילדים כל כך צמאים, מתנות שקיבלו הגננות ועוד איך מכינים לכם מתנות, קשר טלפוני, תגובות בשטח, ואנחנו רוצים בעצם להמשיך הלאה. לקראת הכנס הזה הפקנו סרט, קליפ של 3.5 דקות, סרט של משרד החקלאות שמיועד לגדול עם עצים וילדים לבתי ספר, הגננות שבפרויקט מקבלות אותו מתנה היום, ואחרות יכולות לקנות במחיר מבצע, זה כלי פנטסטי להתחיל פעילויות. הפוסטרים שתלויים, אני רק רוצה לכם דיש קצר, תראו איזה דברים מדהימים שאתה יכול... האמת היא שמה שמפריע זה מה שלמטה, שכולם, יש הרבה שותפים לפרויקט, כל אחד רוצה את כבודו, זה בסדר, אבל זה קצת, האמת היא זה אני גם רציתי, אבל זה קצת מפריע. איך ממשיכים? אז ראינו את הדבר הגדול שבצד שמאל, איך ממשיכים? קודם כל צריך להמשיך בפרויקט גם בגני ילדים, מי שעשה שנה, יש לו שנה בילדים אחרים, צריך לצרף עוד גנים, בתי ספר, קהילה, תקשורת, זה תלוי גם בכם, לא רק בנו, לא רק בדאגן, יש פה הרבה דבר שאפשר לעשות אותו יחד. זוכרים את הקמפיין ב-65, צא לנוף אחד לקטוף? זה היעד בהגנת עצים, הוא הרבה יותר מסובך. מחנך דור אוהב ומעריך של עצים. ואני אסיים במשפט שיאנוש קורצ'אק, כשאני לא גיליתי אותו, דגנית בעצם גילתה אותו לי, הדואג לימים זורע חיטה, הדואג לשנים נוטע עצים, הדואג לדורות מחנך אנשים. ואנחנו קוראים לכם, מרכז דאגן, פקיד היערות וכל השותפים הנוספים, להצטרף אלינו במשימה הלאומית חינוכית, חבק עץ, ילדי אגם עושים למען עצים, רגע, עוד שנייה אחת, והפוסטר היפה שמופיע בדף החוברת של דאגן, אז איך אומרים, אנחנו באמת מזמינים אתכם להצטרף לפרויקט, אבל תחשבו על זה, זה למעננו ולמען הדורות הבאים, זה עשייה חינוכית מבדרגה ראשונה. אנחנו פה במשרד החקלאות, הכנו פה דוכן עבורכם גם על יעד נוסף שאנחנו רוצים להרחיב אותו בנושא של קיימות וחיסכון במים, אני מציע לכם לבוא, לראות את הסרט, לקנות אותו, ובחרתי לסיים במשל, הדומה למשל האדם והאילן. משל לאדם שהיה מהלך בעיר במאה ה-21, ורואה יחס לא מכובד לעצים בלשון המתה. ראה גן וגננת בהם שומרים על העצים, אוהבים עצים, לומדים לחבק עץ, לאחר שביקר בגן, למד ונהנה, אמר, גננת, גננת, במה אברכך. שיעץ ילך נאה, נאה. שיהיו פירותייך מתוקים, מתוקים הם. שיהיו מעשייך נאים, נאים הם. אלא יהי רצון שכל הילדים היוצאים מגנך כמוך, נאמני אילנות, אוהבי עצים, מחבקים ושומרים על עצים לעצמם, לנו, ולדורות הבאים, אמן. תודה רבה, יישר כוח.